קטנו את נמלת האש הקטנה באמצעות ניטור עם פתיונות חמת בוטנים. הזיהוי הוודאי נעשה באמצעות שימוש במיקרוסקופ שנותן לנו הגדלה של הנמלה, שם אנחנו יכולים לראות בדיוק את המאפיינים הייחודיים לנמלת האש הקטנה. הנמלים נמשכות לפתיונות, לחמת הבוטנים, אפשר לראות אותם גם כאן על החמת בוטנים וגם סביב הדגלון, ממש הולכות פה מקבץ של נמלים ג'ינג'יות מאוד קטנות. לרוב, למי שאינו מיומן הוא לא יכול לזהות, אבל כמובן שהפקחים בצוות שלנו וכל הצוות שלנו יודעים לזהות היטב את נמלת האש הקטנה.